כל אחד מכם, או שיש לו רישיון נהיגה, או שהוא מסתכל גם איך אחרים נוהגים, יכול לענות לעצמו תוך כדי דיבור על השאלה הבאה. למשל, עצירה בתמרור אדום. למשל, עצירה ברמזור אדום. למשל, נתינת זכות קדימה באיי תנועה, כיכרות תנועה. האם יש הבדל בהתנהגות, בדוגמאות האלה, בין אנשים שומרי מצוות לבין אנשים שאינם שומרי מצוות? מה דעתכם? אני אומר חד משמעית, לא. יש הבדל? בסדר, לא נקטרג. בוא נגיד, אין יתרון ברור לשומרי המצוות. למה? כל שנה בפרשת בלק קוראים את ההפטרה על עשות משפט. מה הבעיה? שאלה שנקראים שומרי מצוות, מאיפה הם נכנסים למילים עשות משפט? מהמילים מה השם דורש ממך? איך נדע מה השם דורש ממני? שולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך שצריך לציית לרמזו? לא. רגע, אל תשכח. כתוב קודם, יגיד לך אדם הטוב, לך תשאל ברחוב, מה זה עשות משפט? יגידו לך, זה לעצור ברמזור אדום. תכניס את המילים האלה, יגיד לך אדם הטוב, את המשמעות של לעשות משפט, לתוך המילים, מה השם דורש ממך. ואז יהיה ברור שאתה נותן זכות קדימה בכיכר, שאתה עוצר באדום. ואז אני, שלא יודע מה זה הנביא מיכה, אני לא בא לבית הכנסת, אני רואה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אני רואה את העדיפות שלהם בכביש, אני רואה שהם לא עוברים קו רציף. אני רואה שהם נותנים זכות קדימה, אני אומר, רגע, מאיפה זה בא? פתאום אני רואה כיפה. אני אומר, יש משהו בתורה הזאת. אבל, אם אני רואה מה שאני רואה, אז אני אומר, אין כלום בתורה הזאת. זה ברור גדול, עשות משפט.